אהלן חברים, החשוף במסר לדודי אמסלם, המכונה אמסלם דוד. דודי, אנחנו רוצים לדבר היום על ממלכתיות. אם אתה ראית את הפתיחה של הדיון בנבצרות, נבצרות כללית, לאו דווקא של ביבי, האם מותר בבית המשפט או יועמ"שית להחליט שלא מתאים להם, ראש ממשלה יהיה נבצר, לא בא להם טוב. עכשיו, למה זה קשור אליך? כשאתה רואה את פתיחת הדיון, אתה רואה את הג'ינג'י עם המצח הגבוה, את שרגא, אתה קולט אצילות מים. איך הוא אומר לזהבה גלאון של העליון, המכונה נשיאה חיות, גבירתי, והיא אומרת לו אדוני, והוא אומר לה גבירתי, והיא אומרת לו אדוני. אתה רואה פה ממלכתיות, יופי, אצילות. לא סתם הוא מהתנועה לעיוות השלטון, לא סתם הוא כזה ממלכתי. ואתה רואה את הגישה הכללית של השמאל, של להתעסק בעטיפה ולא במהות. לצערי היום לשמאל מהות זה רכב פילים הודי, וזה ותו לא. הכל עטיפות. כמה ממלכתי הוא, כמה ממלכתי היא, אדוני, גבירתי, גבירתי, אדוני. בא לך שעברי לידר ילחין את זה עוד שנייה. אתה מבין? עכשיו מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שהתוכן פחות חשוב. ואתה צריך לסגל לך לעצמך ממלכתיות. זאת אומרת, כיום אם אתה עומד מול הראי, ומהפעם תגיד גבירתי, אדוני, אתה עוד לא מגיע לרמה שלהם. עכשיו, התוכן לא חשוב, העובדות לא חשובות. זה שאף אחד שם לא יודע על הרפורמה לתת נימוק אחד. למה היא דיקטטורה שתעשה חושך בישראל? לא חשוב, לא חשוב. מהות זה פסה, זה כל כך 2022 או משהו כזה. הכי חשוב העטיפות, הממלכתיות, הפוזה, אתה מבין? ושוב, תעמוד מול הראי, לא חשוב עם התוכן של המסרים, ותגיד, גבירתי, אדוני, תנסה לדמיין את שרגא, כי שרגא ככה הוא מתייחס לעולם, מי במחנה שרגא, ומי הוא בור שלא מבין כלום, אתה מבין? ביביסט, טראמפיסט, עכשיו אומרים שטופי מוח מינון מגל, כי בערוצי אל-ג'זירות הכל עובדות, ומי שמאזין הוא הכל מהבנה מלאה. אז זהו דודי, עזוב אותך מהתוכן, תתייחס לעטיפה, תביא להם עטיפה יותר טובה. אז הם יהיו מבסוטים, או שלא. בכל מקרה, אוהב אותך אמסלם דוד, ולפעול בחוכמה וישר כוח, רפורמה עכשיו.